אני רוצה להזמין את חברי הטוב, פרופסור יוסי לוי בלז. יוסי הוא פסיכולוג קליני, ראש המרכז לחקר האובדנות והכאב הנפשי, על שם ליאור צפתי במרכז האקדמי רופין. הוא מטפל, הוא מדריך, הוא חוקר ומרצה בתחומי כאב נפשי, אובדנות וצמיחה ממשבר. תודה שבאת, יוסי. אלן, בינתיים עד שאורן... יעשה לי את הפירוטכניקה, והוא באמת איש יקר, ונשארו לי 4 דקות, אז אני מהר. אני רוצה להגיד קודם כל תודה לתמיר ולאורן. קודם כל, לפני הכל, דיברתי בהרבה כנסים, דיברתי בהרבה נושאים, שתכף אומר אתך על זה, אבל מעולם לא חימם אותי ערן צור. אז קודם כל, אני שמח שזה המצב, ואני מודה לכם ש... יצא לך להרצות בלי מצגת? תמיד אפשרות. אז באמת תודה על זה, ורן הוא באמת איש יקר מהיקרים, רגע, ודברים מרגשים. תודה לכל הדוברים לפני, היה פשוט נפלא ומרגש, ושוב תודה גם לתמיר ולאורן על המיזם האדיר הזה, ועל הכנס הזה, ועל כל העשייה הגדולה שלהם בתחום הזה. זהו, רק נשאר את זה. תודה. אז באמת יש לי זמן קצר והמלאכה מרובה, קראתי להרצאה שלי, כשאני יוצא מזה, אני נותן מתנות לכולם, אני קונה מתנות לכולם, זה אביתר בנאי, שכשהוא יוצא מזה קורים דברים, אבל לא תמיד אנחנו יוצאים מזה, השאלה היא כשאנחנו יוצאים מזה, לאן אנחנו יוצאים, ועל זה אני ארצה לדבר איתכם בדקות הקרובות, אז בואו הדקו חגורות, זה הולך להיות קצת קצב אחר, יש הרבה דברים להספיק. כשאני שואל אנשים מה זה, אז הם אומרים לי כל מיני דברים, כיוון שרובכם בזום, אז אני לא אשאל את השאלה הזאת כאן, אבל פסיכולוגים אומרים שזה ילד יונק משד אמו וכל מיני דברים אחרים. זה לא המצב. מה זה? הדוברים, האנשים בקהל? נכון, זה צילום לוויין של הכרמל, אסון הכרמל 2010, 400 אלף דונם של חורש טבעי נשרפים, יותר מ-40 בני אדם נספים בשריפה הגדולה ביותר בישראל, וזה המצב בזמן השריפה, וזה המצב שבוע אחרי. הרס, חורבן, כאב גדול מאוד. שנה אחרי זה נראה ככה, וככה, וגם ככה. יש אפילו אומרים, ביוספרים כאלה ואחרים אומרים ששריפה ביער יש לה אפילו אפקט חיובי, כי מאפשרת צמיחה של זנים חדשים שלא צומחים ביער, מכיוון שהשמש לא מגיעה אל האדמה שיש יער אבות, וזה המצב גם כאן. לא אספר לכם, מעשיות, זה לא רק טוב, אתם רואים שיש עצים שנשארים גדועים לעד, אבל יש גם פריחה וצמיחה בטבע, גם אחרי אסון כזה כמו אסון הכרמל. המושג הזה הוא מושג שיש לו עידן ועידנים, עולם שלם, שמדבר על זה שטראומה קשה ככל שתהיה, לא רק יוצרת כאב ושבר, אלא יכולה ליצור גם דברים אחרים, גם פוטנציאל לשינוי, בעולם המחקר זה נקרא צמיחה, פוסט-טראומטית, ועל זה אני ארצה לדבר כאן בדקות שיש לי. לצערנו, וזה לא באתי לחדש לכם, הרבה פעמים אני אומר, הגעתי מקיבוץ המעפיל עד לכאן כדי להגיד לכם את זה, אז לא את זה באתי להגיד לכם. דברים מתרחשים, רעים מתרחשים כל הזמן, גם בעולם, ובטח בתקופה האחרונה. הדבר היפה הזה הוא הקורונה וירוס, נראה יפה, אבל כמו שאתם יודעים, לא ממש. 70% מהאוכלוסייה פוגשים איזשהו אירוע טראומטי במהלך חייהם. הדבר הזה יכול להיות אירוע טראומטי, והוא יכול להפוך אפילו ל-PTSD, Post-Traumatic Stress Disorder, בכל מיני גוונים ומובנים. מה שחסר כאן בשקף זה ההבדל בין גברים ונשים, גם גברים וגם נשים חווים את הדבר שנקרא טראומה, אבל כששואלים אותם, אז נשים מדווחות פי 2 יותר על קיום של טראומה מאשר גברים, וזאת שאלה שכבר עלתה פה בכנס, למה? למה גברים לא נותנים לזה מקום? אנחנו נדבר על זה רק בצורה מעטה. אז מהי צמיחה פוסט-טראומטית? בעצם, השני חבר'ה האלה, המסופמים, הם תדשי וקלון, פסיכולוג ופסיכיאטר, שמדברים על זה שמדבר על שינויים חיוביים שנוצרים כתוצאה ממאבק במצבי דחק וטראומה. זה לא סתם קורה לי, אני צריך לעשות משהו עם זה, שאנחנו מדברים על צמיחה פוסט-טראומטית, אנחנו מדברים על 3 מרכיבים עיקריים, על השינוי בתפיסת העצמי, מי אני, מה המאפיינים שלי, שינוי ביחסים הבין אישיים, בקשרים שלי עם אחרים, והדבר החשוב ביותר, שינוי בפילוסופיית החיים, במה חשוב לי, במה המשמעות שיש לי בחיי, בלמה אני עושה את מה שאני עושה, מהם סדרי העדיפויות. לפני שנתחיל רק נגיד שצמיחה ממשבר, צמיחה פוסט-טראומטית, אינה שמחת חיים. אנשים עם צמיחה ממשבר לא מסתובבים בעולם
שמחים ומאושרים וקופצים מדלגים, היא לצד הכאב והקושי, לצד התחושה של הטראומה, אבל היא יכולה ליצור שינוי, שינוי משמעותי באדם, והשינוי הזה מתקשר ללא מעט דברים שאותם אני אזכיר. מילה אחת ממש על ההקשר המוחי. הרבה פעמים בטראומה אנחנו מדברים על המעבר מתפקודים מוחיים גבוהים, קורטקס כאן, העונה הקדמית שבעצם מקבלת החלטות עבורנו רוב הזמן, אל המערכת הלימבית הישנה, הקדומה יותר, המערכת הרגשית שהופכת ומקבלת החלטות, אומרים כאן, ב-flight, fight or freeze. בצמיחה פוסט-טראומטית אנחנו צריכים מהלך מורכב שבו גם המערכת הלימבית הרגשית עובדת, אבל גם במקביל העונה הפרונטלית והפרפרונטלית עובדות, זה לא פשוט. ובשביל זה אנחנו כאן כדי לחשוב על איך עושים את זה ואיך עושים את זה נכון ואיך מלווים את הדבר הזה. אז מה שאנחנו נעשה כאן בשתיים ורבע דקות שנותרו לי זה נדבר על המדריך הקצר ביותר שפגשתם לצמיחה ממשבר. המדריך הזה בעצם כולל כמה דברים ואני אגע ממש בנקודות בדברים השונים. אורן, כל רגע שאתה זז זה הרגע שאני חושש שתרים את השלט של החמש דקות. אז אל תזוז, לאט לאט. אז כמה דברים מרכזיים שאני רוצה להתעסק בהם. הדבר הזה שאתם רואים פה מימין, זה בעצם התהליך שאנחנו יודעים היום מעולם המחקר, וגם הידע הקליני על צמיחה ממשבר. אנחנו נדבר על ארבעה דברים מרכזיים, על המצוקה והכאב המשמעות שלה, על ההרהורים באירוע, האם זה חשוב להרהר באירוע ולהתעסק בו, על חשיפה עצמית ועל המשמעות של הנושא שאני חוקר באופן אישי הרבה שנים, ועל הנושא של בכלל משמעות, making of meaning. וכל זה בדרך לצמיחה פוסט-טראומטית. נתחיל בשלב ראשון, האם כאב זה דבר טוב? אז כמובן שבשביל לחוות צמיחה, שינוי פסיכולוגי, אנחנו נדרשים קודם כל שהסכמות הקיימות שלנו, התפיסות שלנו לגבי מה נכון ואיך העולם נראה, הסכמות האלה צריכות להתערער. זה כמו רעידת אדמה פסיכולוגית. אנחנו צריכים לתת לכאב הזה מקום, כי אם לא יהיה מקום לכאב, אם לא נחווה אותו, אם נעבור עליו, אם נתעלם ממנו, אז בכלל לא נחווה את השינוי הזה ואת הדרמה הגדולה הזאת, את היום אסוני הזה שעליו מדבר ערן צור. אני לא הראשון לדבר על הדבר הזה, פאמה צ'ודרון היא סופרת יוצאת דופן, שאני מאוד ממליץ לכם לקרוא את הספרון הקטן שלה כשהדברים מתפרקים, נזירה בודהיסטית שמדברת על זה שכשהדברים מתפרקים, השאלה אם נצליח להישאר על הגדה הזו, הגדה החדשה הזאת של הפירוק, של הכאב, ולא נחזור מהר כדי להיאחז במוכר. זה שינוי בתפיסה, אפילו שינוי בין ההתבוננות הפסיכולוגית של משבר הוא התמודדות עם משהו שקרה לי, לזה שהתפיסה הבודהיסטית מסתכלת על זה ששינוי הוא חלק מהחיים, שינוי הוא החיים, כל חיינו הם שינוי. וסבל הוא האמונה המוטעת שדברים לא ישתנו בחיי. כלומר, זה בטוח ישתנה, בטוח נחווה משברים, ואם נחווה, אם אנחנו יודעים שנחווה משברים, מותר גם להיות איתם, להרפות, כמו שתמיר אמר, כאשר הם מתרחשים. ושימו לב לניואנס קטן, פאמה ג'ודרון קוראת לספר שלה, כשהדברים מתפרקים. לא אם הדברים מתפרקים, לא מתי שאולי יתפרקו דברים, אלא כש. והיא מסמנת את זה שהדברים בטוח יתפרקו לנו. והשאלה שעולה כאן, זה האם נוכל לתת מקום לכאב ולמשבר ולרעידת אדמה הפסיכולוגית הזאת שמתרחשת כשהדברים מתפרקים. סיפור בודהיסטי שאני לא אספר לכם את רובו על קיסה גוטמי, שמגיעה אל הבוטה, אל סידהרתה ואומרת לו, תציל את הבן שלי שמת לי בידיים ואני נמצאת עם גופתו כאן. והוא אומר לה, אחרי שהולכת את כל העיירה ומנסה לרפא אותו, והוא אומר לה את המשפט הבא, אם תביא לי זרעי חרדל מבית שלא מת בו אף אדם מעולם, אני ארפא את בנך. ואתם מבינים שזה לא הכוונה שלו הייתה לעשות עוגת חרדל, אלא הרעיון שלו היה כדי להגיד, אין בית שאין בו משבר, אין בית שאין בו כאב, אין גבר שלא סובל, שלא מתמודד עם טראומה. והדבר הראשון שאנחנו מחפשים כאן, זה לנסות להבין את זה, שזה חלק משמעותי מהחיים. זה לא משהו שאני חייב לרוץ ולהיעלם ממנו. רבי נחמן מקוצק אומר, לב שבור זה לב שלם, ברי סחרוב עושה על זה יופי של שיר, וזה דבר משמעותי מאוד בעבודה שלנו. אז ה-take home message הראשון שלנו, זה ההבנה שהכאב נפשי לאחר הטראומה הוא חלק דרמטי וחשוב.
וכאן חינוך פסיכולוגי הוא חשוב, כי אם נוכל להעביר את המסר הזה, כמו שתמיר אורן, ואני מניח שגם אתם עושים בעבודה הקלינית שלכם, זה כבר יש שיעור טוב לדרך. הדבר השני, שהוא יהיה קצר יותר, השאלה האם להישאר עם זה, האם להרהר בזה, או להתעלם ולברוח ולרוץ כמה שיותר מהר לדוינג הבא. וכאן, ממש אתמול ראיתי בפייסבוק את הדבר הזה, גברים, אני מקנה בכם, כותבת חברה שלי בפייסבוק, זה ה-Men's Day, אתם רואים, חיוך, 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 עד שהוא נרדם, וזה ה-Woman Day. כמובן שזה לא האמת, אבל זה הסטריאוטיפ על הגברים, שהם לא יודעים להרהר ולהתבונן במה שקורה. ההבנה שלנו על צמיחה פוסט-טראומטית אומרת שיש חשיבות נורא גדולה להישאר עם הדברים. המשפט שחינכו אותנו עליו כגברים, שאשתי אומרת לי מדי פעם, ואני אומר לה במשפט הבא שתכף אני אראה לכם, Don't just stand here, do something, אז אני אומר לה, אורן, ידעתי שזה יבוא, Don't just do something, be there. לפעמים to be is much more important. ואני חושב לפעמים שאני עובר בתל אביב ורואה את כל המגדלים, אני אומר לעצמי, אלה כל מיני גברים במשבר, שבמקום להיות עם הדבר הזה, בנו ובנו ובנו, מגדלים, קשרים וכו', ואני אומר, לא. לא ליפול לדוינג הזה, להיות. והדבר השלישי הוא האם לדבר על זה, וזה אני חושב שאנחנו יודעים, it's go without saying כאן, אבל לא בכל מקום, חשיפה עצמית. חשיפה עצמית במילים פשוטות היא היכולת שלי לאפשר לאדם אחר להכיר אותי מקרוב. את הדברים הקשים לי, את החוויות הבלתי נסבלות שלי, את החלומות שלי, את הסיוטים שלי. לדבר הזה יש אפקט אדיר, זה כמו האומגה 3 של עולם הפסיכולוגיה. אני לא אראה לכם את כל זה, אבל רק דוגמה לדברים השליליים שקורים מחוסר חשיפה עצמית, אתם רואים כאן. אנחנו עושים סדרה ארוכה של מחקרים על בני אנשים, שמישהו מיקיריהם התאבדו, כמו ערן צור, ומה קורה להם בדרך לצמיחה ממשבר, לדרך לצמיחה פוסט-טראומטית, ואני אראה לכם ביעף את זה שאנשים שיש להם את היכולת לחשוף את עצמם, הצליחו הרבה יותר להראות סימנים של צמיחה לאורך כל השנים, לא משנה אם הם איבדו אדם יקר שהוא גבר, אישה, בן או הורה, במחקרים קצרי מועד וגם במחקרי אורך כאלה ואחרים. אתם רואים פה את הסלף-דיסקלוז'ר לאורך כמה וכמה מדידות. הבעיה שלנו, שגברים עדיין מתקשים מאוד לעשות את זה. הבחור הזה הוא אנדריאה סלוביץ שנראה נחמד מאוד, אבל הוא הטייס של הג'רמן ווינגס, שמתאבד ביחד עם עוד יותר מ-100 נוסעים בטיסה בגרמניה, והוא בדיכאון, והוא סובל מדיכאון, אבל הוא לא מדווח ולא מספר על זה לאף אחד. ולצערנו הוא לא לבד, כי גברים היום חושפים הרבה יותר את גופם מאשר את רגשותיהם, כאן זה בלעד שהם בים, אבל לא רק, ויש חשיבות גדולה יותר מאוד ליכולת שלי לבטא את המצוקה הזאת. אנחנו רואים שזה מציל חיים, ותמיר כבר התייחס לזה ש-400 איש, 400 גברים מתאבדים מדי שנה בישראל, והם 400 גברים שחלק מהקושי שלהם, זה היכולת לבטא מצוקה. כי האדם האובדני יותר מהכל, ואני יכול לתת לכם הרצאה ארוכה על זה, יותר מהכל הוא בודד, הוא מרגיש לבד. ולכן הדרך לעשות את זה היא בין היתר על ידי מודלינג. כי אתם רואים כאן ואני לא אתייחס לזה, אבל ככל שהאדם המראיין, המטפל מדבר יותר, ככה גם המטופל מדבר יותר יחסית לאופציה השנייה. והמודלינג זה הדברים האלה. שאתם מכירים שחלקכם קיים בזה, זה מודלינג לחשיפה עצמית, ליכולת של הגבר לדבר עם האנשים אחרים, ולכן כל כך שמחתי להיות מוזמן לחלק הזה, ובזה אני קונה עוד 2 דקות במחמאות למארגנים. האם למשבר יש משמעות בחיי? אני אראה לכם רק דוגמה קטנה ממחקר. מחקר גדול של אנשים שעברו את 9-11 באזור ניו יורק. לא, זה לא הגיוני. קבוצה אחת אמרו לה תחשבו על המשבר הזה כמו בדרך כלל שאתם חושבים, קבוצה שנייה אמרו לה תחשבו קצת אחרת. ואיך זה אחרת? אמרו לה כשאתם עכשיו חושבים על המשבר, תחשבו עליו דרך המשמעות שהמשבר הזה גרם לכם, המשמעות שקיבלתם. תחשבו על זה כהזדמנות לצמיחה, להזדמנות לשינוי, תחשבו על היתרונות. הדברים שנגרמו לקבוצה השנייה ולא נגרמו לקבוצה הראשונה היו מדהימים. גם ברמה הפסיכולוגית, אבל אני מראה לכם דווקא את הרמה הפיזיולוגית. היו להם לאחר המדידה פחות קמטי מצח, שזה עניין חשוב בגיל 45, יותר שימוש בלחיים, יותר איזון בשונות קצב לב, ואני לא אכנס לכאן, אבל קצב לב, השונות של הקצב לב הוא עניין חשוב מאוד ביכולת שלנו להרפות, ביכולת שלנו להרגיש אנשים שנמצאים במצב מאוזן. היכולת שלי שה...
קצב הלב שלי ילך באופן רגוע ולא כמו בצד הזה, באופן מאוד מתוסכל ומאוד טוען. אז הטייק הום מסג' שלי הם כאלה. ישנם לא מעט דברים שאפשר לעשות וממש דגמתי את זה על קצה המזלג. המוכנות לקבל את זה שמשבר הוא חלק מהחיים שלי. המוכנות להרהר בזה ולדבר את זה. צחי דיבר עם קודם על החלק הזה בקבוצת הפייסבוק. זה עניין דרמטי. קבוצה כמו אבא פגום, עניין דרמטי. היכולת לשתף בכאב שלי אנשים אחרים, להוציא את זה החוצה, יש לזה אפקט מרפא. ומה זה, מה ההקשר הטיפולי כאן? ממש במילה אחת. אנחנו יכולים לדבר עוד הרבה דברים על ההקשר הטיפולי, אבל הדבר שחשוב לי, ואני לא אזוז לשם כמצלמה כאן, זה הגישה של ליווי מומחה, expert companionship, שזה הגישה של תדשי וקלון, המסופמים מקודם. היכולת שלנו, כמלווים של הגברים במשבר, ללוות אותם ברוך, לא בלדחוף, לא בתגביר תגביר, אלא צעד צעד, כדי להבין דרכם ולהבין איתם, שהתהליך הזה הוא קשה וארוך ומפחיד, אבל הוא גם יכול להיות עם פירות חיוביים ועם פירות של צמיחה ממשבר. אז כשאני פוגש גבר, ואני מציע לכם לפגוש גבר, שאתם פוגשים אותו במשבר, לחשוב אם ארגז הכלים שלנו מכוון לצמיחה, כי בדרך כלל הוא מכוון ללגלות את הטראומה, לערבב בטראומה. אבל אם הוא מכוון גם לאפשרות לזרוע את ניצני השינוי, הצמיחה, האם אתם יכולים, ואני מציע לכם, לשאול גם את השאלות הבאות, שלפעמים הן קשות, אני בקליניקה שלי מלאה באנשים שמישהו במשפחה שלהם יתאבד, קשה לשאול את השאלות האלה. ועדיין, האם אני יכול לשאול רגע, האם אתה מעריך או מה אתה מעריך בחיים יותר בעקבות המשבר? מאיפה היה לך את הכוח לשאת את מה שאתה נושא בחובך? על מה לא היית מוותר במסע שעברת מאז המשבר, מאז הטראומה, מאז ההתאבדות? על מה לא היית מבטר? היית מבטר הרבה. לא היית רוצה את המשבר הזה. אבל כשהוא כאן, ואתה מבין שהוא חלק מהחיים, מה אתה מוכן לקחת איתך ממה שלמדת? אלה הם ניצנים של צמיחה פוסט-טראומטית. אני לא אראה לכם את הסרטון, אבל אני אשלח לכם אותו ביוטיוב דרך אורן וכו' וכו', כי זה 3 דקות, ואני לא רוצה לגזול מזמנכם. אני רק אגיד שאני מסיים במשפט של ויקטור פרנקל, שאולי המשפט שהכי יושב לי בראש, אני מדבר על צמיחה ממשבר בקרב גברים. Even a helpless victim of a hopeless situation, facing a fate he cannot change, may rise above himself, may grow beyond himself, and by doing so, change himself. He can turn a personal tragedy into a triumph. אז to be continued, כי דיברנו מעט, תודה רבה רבה. טוב, אז אני רק רוצה להגיד, אם כבר ויקטור פרנקל, שיחה בין מאיה לבני, העירה לי משהו על ויקטור פרנקל לגבי האדם מחפש משמעות. היא אמרה לי, ויקטור פרנקל התאה אותנו. האדם לא מחפש משמעות, האדם יוצק משמעות. הבדל קטן. אנחנו יוצאים, כי אם תחפשו משמעות לא תמצאו אותה, אבל אם תצקו, אולי יהיה משהו אחר. אנחנו יוצאים ל10 דקות הפסקה. זה זמן טוב לקהל גם בבית להתעורר, להזיז את הגוף, לשתות תה. נשים לכם איזה שיר קטן ברקע, אבל זה הזמן. נחזור לפה בשעה 4:55.